סיימנו עכשיו במשרד החוץ, חיתוך מצב לגבי המתרחש בגבול רוסיה אוקראינה. משרד החוץ הישראלי הוא היחיד בעולם שתגבר את השגרירות בקייב באנשים נוספים, כי אנחנו נערכים להוציא אלפים רבים של ישראלים ויהודים מאוקראינה למקרה של התלקחות חמורה. אנחנו קוראים לכל הישראלים באוקראינה, בואו הביתה. אין שום סיבה להישאר שם בעת כזו, אם יהיה צורך נחזיר אחר כך. אנחנו נוציא את הישראלים בעשרות טיסות בשבוע הקרוב, ואם יהיה צורך גם במסלול יבשתי דרך מדינות הסביבה.